אז מה קורה חברים? והיום אני בסרטון קצת שונה מהרגיל. היום אני הולך עוד פעם לדבר על הטורניר בייבלייד X. אוקיי, מי שלא יודע, כבר דיברתי עליו בערוץ. טורניר בייבלייד X הולך לקרות עוד יומיים ב-15 לרביעי, ואתם תוכלו לזכות בפרס של 800 קרדיטים, שזה אומר כסף דיגיטלי בחנות, שבו אתה יכול לקנות מה שבא לך עד סכום מסוים של 800 שקל. ואני יצרתי חולצות לטורניר של הבייבלייד שלי, פניקס, שזה הבייבלייד האהוב עליי, בייבלייד מאוד מגניב. ואני אראה לכם עם מה אני הולך לבוא לטורניר. אני הולך לבוא עם מסכת פנים, סוג של קוספליי, של דמות מעידן המתכת, שזה בעצם אבא של ג'ינגה אגאנה. אז כן, אני הולך להיות שם מלא יוטיוברים, מלא יוצרי תוכן קטנים, גדולים ומלא אנשים ממלא קהילות, מהקהילה של טופ דק, מהקהילה של לוסיה ומהקהילה של המעוז. תבואו לשם ושימו לי